לזכרו של סגן אלוף שר ציון מכלוף הי"ד ממודיעין. ביום הכיפורים 73 הייתי כבר לקראת סיומו של קורס קציני הקשר, עוד טרם התווספה לו המילה תקשוב. 50 שנה אחרי אני יודע שהשמות והמספרים המשתנים של החילות והמכשירים הצבאיים או כינויי המלחמות החוזרות ונשנות אינם חשובים. גם לא אלה הטריים עדיין של שמחת תורה 2023. חשוב הרבה יותר הוא האדם המקדיש את רוב זמנו, כישוריו, מרצו ואהבתו, וכן לעתים אף מקריב את חייו למען ציון ועם ישראל. כמו אותו מפקד מקצועי או מוערך שבזכותו התאפשר לרבים כל כך מלוחמנו לתקשר זה עם זה במהלך הקרבות הקשים, לתאם בהצלחה את תמרוניהם המורכבים ובסוף גם לנצח בסער בשמיים שלעד יאיר את דרכנו הינו אדי. אז בזכות הבן שלך